שלום לכם. אנחנו עדיין בהסבר על המבנה העשרוני, וכאן יש לי שאלה, כמה יחידות יש לעשרת אחת? בואו נראה מהי התשובה. יש לנו פה מטבע אחד של 10 שקלים, אני עכשיו סימנתי אותו, וכאן יש לנו כמה מטבעות של 10 שקלים, של שקל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אז יש לנו פה 10 מטבעות של שקל אחד, כל אחד. אז פה יש לנו 10 אחת, זה 10 יחידות. נעבור הלאה. ניקח צבע. כמה יחידות יש ל3 עשרות? אז בואו נספור. פה יש לי 10, ועוד 10, ועוד 10. זה 10 יחידות. במטבע הזה יש לי 10 יחידות, ובמטבע האחרון 10 יחידות. סך הכל 30 יחידות. 30 יחידות. אז 3 עשרות זה 30 יחידות. אתם רואים איך עשינו את זה. ונעבור הלאה. כמה עשרות יש ל-20 יחידות? כמה עשרות? פה יש לי את ה-20, אני מפרקת ל-10 אחת ועוד 10. נכון? אז כמה עשרות יש לי? 10 אחת ועוד 10 זה 2 עשרות. ונעבור הלאה. כמה עשרות יש ל-50 יחידות? אז יש לי פה 10 אחת ועוד 10. אתם רואים? ועוד 10. ועוד 10. ועוד 10. למדנו שמה שאנחנו עושים, אנחנו מחברים את ספרת העשרות, שזו ספרת העשרות, ואפס היא ספרת היחידות. אז כדי לדעת כמה עשרות יש לנו, נחבר את ספרת העשרות. 1 ועוד 1 זה 2, 2 ועוד 1 זה 3, 4, 5. 50 יחידות יש לנו, נכון? אבל כמה עשרות? אז יש לנו 10 אחת, 2, 3, 4, 5. 5 עשרות, נכון? ספרת העשרות. טוב, אני מקווה שזה ברור, אז להתראות בשיעור הבא.